שלום לכולם, אנחנו רוצים להציג לכם נגרר כיבוי חדש וייחודי ובלעדי של אגם דן. נגרר העית. נגרר העית הוא נגרר של מכל של 2,000 ליטר. 2,000 ליטר כושר כיבוי. מגיע עם תורן סולרי ונטען מהתאורה של החשמל של ה-12 של העגלה. הוא גם פנסים והוא גם צ'קלקה כחול אדום. כמו שאתם יכולים לראות, הנגרר מגיע ממודף עם ארונות ציוד מלאים בכל הצדדים. משאבה דיזל עם התנעה וכיבוי חשמלי בעוצמה מאוד מאוד חזקה, עם יכולת לעבוד עם שתי יציאות 2 צול, 2 יציאות 1 צול, או יציאה נוספת של גלגלון ו2 צול או צול לבחירה. בנוסף, יש לנו אפשרות של מכסים גדולים מאוד בפתיחה שניתן למלא אותם בצורה יותר קלה, או כמו שאתם רואים פה, חיבור שטורץ. בנוסף, אתם מקבלים את הערכה כערכת כיבוי מושלמת, משמע, תיק מער, חוזר מנכ"ל, אלונקה, 4 מחבטים, 2 מטפים, מפוח, גב כמובן, צינור 2 צול, 6 צינורות של 1 צול, גלגל פתיחה להידרנט, 3 צול, 2 מזנקים קטנים של 1 צול, מזנק של 2 צול, מעברים בין 3 צול ל2 צול לחיבורי הידרנטים, כי יש לחברים הידרנטים עם 2 צול וחברים עם הידרנטים עם 3 צול, ומעברים מ2 ל1 כדי להפעיל את הצינורות של ה1 צול לפתיחה של קווים ארוכים עד 100 מטר, וכמובן ג'ריקן מתכת תקני נגד התפוצצות לסולר. עוד מוצר איכות מבית אגם דן, נגרר העית, 2,000 ליטר כיבוי.